שכשהחכמים נדרשים לפסוק בסוגיות חדשות, פסי הם מצרפים לשיקולי הפסיקה, חוץ מהיבטים הלכתיים, גם שיקולים הקשורים להשלכות הפרקטיות של הפסיקה. לדוגמה, עצרו חשמל ביום טוב, כי אם יתירו ביום טוב, זה כבר לא יהיה יום טוב. למרות שבאופן טכני קשה להגדיר למה עשו. או אוסרים לאכול בשר מתורבת, הנעשה מתאי בשר חזיר, ולובש צורת בשר חזיר, כי לא יעלה על הדעת להתיר דמוי בשר כזה מהיבט תרבותי ומוסרי. אך מצד שני, אומרים שבשר מתורבת זה לא בשרי, זה יוצר סתירה. האם יש אמת בדברים? ואם כן, האם זוהי דרכה של תורה? כי קודם יורים חץ, ולאחר מכן מציירים מטרה מסביב. תשובה. נכון. הפסיקה מורכבת מהרבה נימוקים. קודם כל, הכל מתברר מתוך המקורות, וגם על פי השיטה, איך מבררים הכל מהגמרא ומהראשונים. מה השיטה? תראה איך הראשונים מוכיחים, ואיך האחרונים מוכיחים. צריך ללכת באותה שיטה. ב. יש גם שיקולים שנקראים גזרה. חכמים גזרו. שמא גזרו לגעת במוקצה, עיפרון, שמא תכתוב. יש הרבה גזרות. מלא. מדרבנן. מיליונים של דברים מדרבנן. אבל זה ריבונו של עולם ציווה על החכמים לגזור דברים מדרבנן. אם ככה, קושיה ידועה, אז דבר מדרבנן זה מדאורייתא, כי השם ציווה. איך אתה מברך על נרות חנוכה אשר כיסה מצוותיו וציוון להדליק נר של חנוכה? מה הגמרא מתרצת? השם ציווה לשמוע על החכמים. זה כאילו אתה מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשה מסעותיו, וציוונו לשמוע על החכמים שציוונו להדליק נר חנוכה. רק הם אומרים בקיצור. השאלה היא, האם אחרי הגמרא אפשר לגזור גזרות חדשות? זו שאלה. באופן פשוט, לא. אבל אתה רואה שהחכמים כן עושים את זה? לא. הם מוכיחים שהגזרות החדשות שהם גוזרים, זה נכלל בגזרות הישנה. אומרים לך, תשמע, אל תאכל קינוע אשכנזי, אבל החכמים לא דיברו על זה. דומה. ובכלל הראשונים שגזרו על קטניות, זה אחרי הגמרא. לא. יש גזרות דומות בגמרא. מזה למדו. כלומר, אנחנו לומדים מן הפסיק, מן הגמרא,
לא רק את העניינים כשל עצמן, אנחנו גם לומדים שיטת הפסיקה. וכשמשה רבנו עלה למרון, הקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה, וגם לימד אותו איך לפסוק שאלות חדשות. כי אם זה ללמד אותו תורה, לא צריך 40 יום. אלא לימד אותו איך לפסוק. והוא לימד את אהרון ואת בניו וכו' וכו'. 13 מידות שהתורה נדרשת בהן. יש גם למד ג' מידות, למד ב' מידות. יש גם סברות בגמר. אז עכשיו על ידי סברות אני אגיד כל מה שאני רוצה, לא? חכמים לימדו אותך מה הם סברות נורמליות ומה הם סברות שדופות קדים. מהר"ל, לא זוכר איפה, תלמיד זה לא מי שזוכר כל מה שרבו אמר, זה מי ש... אם ישאלו אותו שאלה שרבו לא דיבר עליה, יגיד אותו דבר שרבו היה אומר אם היו שואלים אותו. שלושה דברים משה רבינו החליט מדעתו וכיוון לדעת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לפרוש שלושה ימים, אמר משה רבינו, הכוונה ארבע. נו, בוודאי. השם אמר לפרוש שלושה ימים ואחר כך לחזור. שובו לא אליכם. משה רבינו אמר, אני לא. אבל אתה נשוי, אני לא. אבל השם אמר, אני לא. השם אמר, אתה צודק. ואתה פה, עמוד עמדי. והכי חמור, השם אמר, נתן לו לוחות. והלוחות כתב אלוקים. שבר את הלוחות. אשר שיברת, נשאר כוחך ששיברת. בפסוק האחרון בתורה, היד החזקה, רש"י שיבר את הלוחות. שלושה זה חזקה. משה רבינו הבין מה השם היה אומר. ויהושע בן נון ממשה רבינו, וכן הלאה וכן הלאה. וכן, זה נוגע גם לפסיקה חדשה על יסוד מה שהיה, וגם נוגע לגזרות, גם דינים דרבנן. דין דרבנן זה לא תמיד כדי להציל מתקלה, אלא היסוד של התורה נמצא בדין של דרבנן, אבל בצורה יותר חלשה. דוגמה, אסור לגנוב. ואם אני מוכר תפוזים יפים ולמטה תפוזים רקובים, אני גונב? אני לא גונב, נו. אני מכריח אותך לקחת? אני לוקח לך כסף מן הכיס? איסור דרבנן. למה? נו באמת! נכון. הרב קוק בספר מוסר אביך. איסור רבנן הוא כולל בתוכו את אותו היסוד של איסור מן התורה, אבל יותר חלש. ודאי, זה יותר חלש אם אני מוכר תפוזים כאלה וכאלה. בהתחלה את היישוב, תפוזים היו בזול, מלא פרדסים, תפוחי אדמה היו יקרים. מכרו תפוחי אדמה למטה תפוזים. גזל. גזל מן רבנן. אז כמו שמצווה מן התורה מקדשת, מצווה מן רבנן מקדשת. אשר קידשה מצווה, נר של חנוכה. נר של שבת. וכמו שעבירה מדאורייתא מטמאה ונטמאתם בה, גם עבירה מדרבנן מטמאה, אבל פחות טומאה. גם מה שאומרים עבירה.
זה יקלקל את האווירה. לא אמרנו, הוא אומר, שבעצם מותר חשמל ביום טוב. זה לא נכון. ככה אמרו כמה רבנים, הרב משאש, אבל כל הפוסקים אמרו לו נכון. זה איסור גמור. למה הוא אמר זה מדרבנן? זה מותר, כי מותר להעביר אש בשבת, ביום טוב. נער, נער. חשמל, יש חשמל בקופסה, ואני מעביר את החשמל מן הקופסה אל החוט, ומן החוט אל הנורה. לא נכון. אין שום חשמל בקופסה. אין. אין שם אלקטרונים. נו, דוחפים. פותרים ייעוד. אין זרם. זרם זה מה שנקרא אמפרים. יש וולטים, שזה מטא. יש לי, אני יודע מה, מים שזורמים, ונופלים, וניאגרה. בגלל ההפרש הגבהים, המים נופלים. אז איפה שיש הפרש וולטים מתח, ואתה מחבר, אז זה זורם. אבל בשביל אתה מחבר, אתה גורם שיהיה חשמל. כלומר, זה אי הבנה במהות החשמל. אז מה? אז כלום. לפעמים גם גאון גדול לא מבין מה זה חשמל. הטלפון בהתחלה, רב אחד פסק שאסור לדבר בטלפון כי זה מעביר מרשות לרשות. זה מעביר את הכל מרשות הזה. ברשות הרבים, ברשות הרבים 400 וזה... זה הסיבה. הוא חשב שטלפון זה כמו הילדים, יודעים. קופסת משחת נעליים, קופסת משחת נעליים, חוט מתוח, שוב. הוא חשב שזה טלפון. אבל לא הסבירו לו מה זה טלפון. מה הוא השם? לדעתי. זה לא הרב משאש היום טוב, זה הרב עוזיאל. הרב עוזיאל! גאון עצום, גם הרב משאש. אבל לא הסבירו לו מה זה חשמל. הוא שלא הבין מה זה חשמל. אני קשה לדעת מה זה חשמל. יש דבר כזה חשמל? כן, תביא לי. הנה, נורא. לא, זה אור. חשמל. תשים לי פה חשמל. הנה, אלקטרון. זה מסובך. אבל נגיד שלפעמים אמרו, זה לא מתאים לאווירת שבת. מה שאומרים ביידיש, שבת צדיק, שבת צדיק. אבל זה כבר בגמרא. יש דבר שהוא אבשה מילתא. יש לי תחנת קמח קטנה בנהר. לא. אסור. ספרדים עתירים, אשכנזים אסור. יש לי, איך קוראים לזה, מכונת כביסה. אני שם לפני שבת. אבשמילתא. לאשכנזים. ספרדים לא. זה שאלה ידועה, החייל. הוא בא שתי דקות לפני שבת, הולך שתי דקות אחרי שבת, צריך לכבד. טוב, נו. לכבוד צה"ל אשכנזי ספרד. מכונת, אלא אם כן זו מכונת כביסה שקטה, יש כאלה, לא שומעים כלום. או מכונת שטיפת כלים, לפני שבת, אשכנזים לא, ספרדים כן. אלא אם כן היא שקטה, לא שומעים כלום. אז אתה רואה שיש אף שנים. ויש גם עובדין דוחות. יש כזה מכשיר, קוצץ סלט שמסובבים ביד, מכירים? לא יודע איך זה נקרא. אם אתה חותר דק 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 דק, תוכן. לא, אני לא חותר דק.
אמרו הפוסקים, עובדין דוח. מה, אתה לוקח מכשיר וזה גיגיגי. עובדין דוח. מותר לנסוע באוטובוס בשבת? אסור לנהוג, גוי נוהג. אסור לשלם, לא, בלי לשלם. אסור לצאת מהתחום, לא יוצא מהתחום. אבל הוא עוצר בשבילך, הוא עוצר בשביל אחרים. עובדין דוח. השאלה הזאת ידועה באמריקה. הפוסקים לא רצו לתת. מה? אתה נוסע באוטובוס בשבת? נו באמת. אני הזכרתי עוד משהו. האם מותר לנסוע באופניים בשבת? לא. גזירה שמה... שמה מה? שמה... יתקלקל ויתקל. שמה תצא השרשר. שמה יהיה פנשר וגולה. נו, באמת, עובדין דוחות. אבל תראי שהבן איש חי ברשות רב פעלים, הוא רוצה להתיר. הוא רוצה להתיר אפילו ברשות ערבים. אבל אתה מטלטל אופניים. אופניים מטלטלות אותי. זה למדנות. אבל כולם חלקו עליו, ומגידי אמת אומרים, הוא חזר. האם מותר לצלם בשבת? אני מדבר על מצלמה ישנה. כשאתה מצלם, אחר כך אתה מוציא את הפילם, שם בתמיסה, יואו, איזה תמונה. אתה עושה תמונה, אני לא עושה כלום. כלום אתה לא יכול לראות. אתה רק עושה קליק. אבל אחר כך אפשר להוציא מזה תמונה. מה שאפשר להוציא מזה תמונה, זה רק, זה לא אומר. לא, אסור, עובדין דוח. אחד הסברתי לו. אני ממליץ לך לא לנסוע בשבת באופניים עם מצלמה בצד. הוא אומר, למה? לא תמצא שידוך לבת שלך. או, זה נימוק חזק מאוד, שאי אפשר להחלוק. אז זה עובדין דוחול. אף שם ילדה, עובדין דוחול. זה לא המצאה. שעון שבת. בהתחלה עשרו. מה זה? עובדין דוחול. אתה בחדר פתאום, קלוק! נדלק. מה זה? בסוף אמרו, טוב, טוב, טוב. אבל אסרו להפעיל בית חרושת עם שעון שבת. זה כבר למט עובדין דוחול. זה אתה לא יכול. אז כמובן, יכולה להיות מחלוקת. מה זה עובדין דוחול ומה לא? מה זה אף שמילתא? מה לא? אבל בכל דבר יכול להיות מחלוקת. במיוחד במושג שת הדחק. מה זה שת הדחק? הכל לפי ראות עיני המורה. הפסד מרובה. מה זה הפסד מרובה? הכל לפי ראות עיני המורה. 1,000 שקל, 50 שקל, 2 שקלים. שת הדחק. אין לזה הגדרות. זה לפי עיני המורה. סיפור, באמצע הסדר, ילדה באה לרב שמעון זמן אורבך, האם הביצה הזאת כשרה? אמר לרבנית, קחי סל, תמלאי אותו אוכל ותני לילדה. אם באמצע ליל הסדר שולחים ילדה על איזה ביצה, אז באמת אין לה מה לאכול. מה זה הביצה? כי אני לא כמה זה עולה ביצה. יש אנשים, אני... אז זה? זה שעת הדחק, זה הפסד מרובה. אז המושגים האלה, או הרב קוק כותב, לא יצא המחט במחטו. נכון, משנה שבת. למה? טלטול. הוא ישכח, יטלטל ברשות הרבים. הרב קוק מקשה, בעיניי. זה לא, זה דבר שלא מתכוון, זה מלא קושיות הלכתיות. אלא זה עובדין דוחול. מה אתה יוצא עם מחט בשבת? במיוחד שחייטים הלכו בכוונה עם מחט לעשות פרסום. אני את החייט. תגיד איזה מה זה. הוא אומר, זה עובדין דוחול. אתה
הורס את אווירת השבת. אבל יש דינים כאלה אווירת השבת. רוצים דוגמה? מותר למכור בשבת? כן, בתורה לא אין איסור. מי אסר? רבנן. אז מה קרה? בזמן עזרא ונחמיה. החנויות של היהודים היו סגורות, והגויים נכנסו ומכרו. ואדם יש לו זמן בשבת, מטייל עם ילדים, קונה דברים. זה לא יכול להיות. אמר עזרא, נחמיה, לסגור את השערים של העיר, לא לתת להיכנס. כלומר, היה אסור למכור ומותר לקנות. מה ההבדל? ברור, למכור, חנות, זה לא מתאים לשבת. לקנות, למה זה לא מתאים לשבת? אני קונה לילד גלידה, אני קונה לילדה גליד. היה אחד שאמר לאשתו, אני לא יכול להבין את הפסוק, והוא ימשול בך. לא, לא, לא ימשול בך. אחר כך מה? אנחנו מגליציה אומרים, היא, והיא ימשול בך. זה אני מסכים. היא ימשול בך. טוב, הקיצור, היה ככה הרב מרגליות מוכיח בספר התורה והמסורת, ספר כזה. שבהתחלה אסור היה למכור, כי זה חילול שבת גדול. אבל מותר היה לקנות. אז הגויים ניצלו את זה, סגרו את השערים וכו'. כלומר, גם אסרו לקנות. ילך כל השבת, יקנה פה, יקנה שם. לכן, בוודאי, הבשר המתורבת, זה לא קשור. הבשר המתורבת זה מחלוקת הפוסקים, האם השינויים שנעשו, משנים את המהות, כן או לא. נקודה. המחלוקת הזאת היא כבר ישנה. יש דבש, יש דבורים בדבש. לא, לא, תרף. אבל הם הרבה זמן בדבש. בסוף הן הופכות לדבש. אתה מסתכל, אין דבורים. אבל דבור הזה טרף, איך אתה אוכל? זה נהפך לדבש. יש פלינדרום של רבי אברהם בן עזרא. אתם יודעים מה זה פלינדרום? דבר שנקרא מימין לשמאל, משמאל לימין, מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. ריבוע. רעבתן שבדבש נתבאר ונשרף. מה? פירשנו, פירשנו רעבתן שבדבש נתבאר ונשרף. אחר כך תכתבו, ותראו, פירשנו רעבתן שבדבש נתבאר ונשרף. ויש כאלה סוגיות על דבר שעבר שינויים וכבר לא רואים. למשל, האם מותר לאכול ג'לטין מעצמות של חזיר? אבל זה, א', עצמות זה לא אסור לאכול, זה לא אוכל. זה לא אוכל, זה סתם קשה. גם ציפורניים זה לא אוכל, גם שערות זה לא אוכל. ב', זה עובר הרבה שינויים, אז זה צריך להיות מותר. טוב, מן הדין מותר. מציץ אליעזר אומר, למה אין לאכול חזיר? נכון? יש נימוק כזה. איך אפשר לעשות דבר כזה? הכל בעניין המחלוקת, אם זה מבשר, האם זה בשרי, והאם זה כשר. אם אתה עושה מחזיר או מבהמה שלא נשרתה. אומרים שהבשר המתורבת יפתור את הבעיה של המין האנושי. בעיית הרעב. בינתיים בשר מתורבת זה מאוד מאוד יקר. אבל יעשו יותר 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 טוב. לוקחים איזה תא וזה. מותר לאכול תא? וזה תרמיקרוסקופ לאכול תא.
מפתחים טעם, מפתחים. אז הדוגמה זה הדבש. ויש עוד דוגמאות אצל חז"ל. אז זה מחלוקת. זה לא בגלל דימוי וזה. כשהייתי ילד, המציאו מרגרינה. שזה דומה לחמאה. אמנם זה רעל, מרגרינה. אבל המציאו. זה לא חלבי. אז אפשר לאכול עם בשר. אמרו, נהיה, זה... מריטני. אבל לא גוזרים זירות חדשות משום מריטני. אבל בכל זאת, מה יגידו? אמרו, את העטיפה של המרגרינה תשים עם המרגרינה. אז כולם רואים. הרי חלב שקדים זה של הישנה. לא עשו. לאכול חלב שקדים עם בשר. מריטני. כולם יודעים שיש חלב שקדים. טוב, כבר שכחתי מה הוא כותב. וכי קודם יורים חץ, לאחר מכן מציירים מטרה מסביב. לפעמים כן, לפעמים. יורים חץ. כלומר, יש אינטואיציה פנימית גדולה לחכמים שעשו. אחר כך הוא מנסה לו. מצליח? מצליח. לא מצליח, אז לא. יש ארגון, שכחתי שמו. פגישות דתיים, לא דתיים. ארגון דתי, שכחתי את השם. מה, גשם. טוב, יפה, טוב. שאלו את רב אברום שפירא, ומה עם יהודים וגויים? הוא אמר, לא. אמרו לו, למה? קודם לא. אחר כך נחפש לה. נכון? יש לו הבנה שזה לא. לוקח זמן, לא. זה לא. נקודה. אחרי, כן. לא נכון. הרבה פעמים האינטואיציה היא עתיר, ובצער רב לא מצליחים. לא מצליחים, לא הצלחתי למצוא איפה. דוד המלך היה מלך ורך ידיו, ודם שפיר ושביליה, כדי להתיר אישה. לא כדי לאסור, לא כדי לדעת. שבר את הראש כדי להתיר. אבל לא הצליח. מה שכתוב, היתר עדיף. וכתוב, מה? כוח דה היתר עדיף. זה לא אומר שאם יש מחלוקת מותר אסור, מותר. אלא כדי להתיר צריך להיות למדן הרבה יותר גדול מאשר כדי לאסור. מה הבעיה לאסור? אסור, אסור, אסור. אבל כתוב בשח, יש הנהגות השח, סימן ריש מ' ב' או ג', יורה דעה. כשם שאסור להתיר את האיסור, אסור לאסור את המותר. ויש גדולים שצעקו על זה. שאתה עצלן, בוא נשבור את הראש, אתה מתיר, אתה אוסר את המותר. אדרבה, אם אתה מתאמץ, החסידים אמרו, אתה מתאמץ להתיר את זה, אתה מוציא מהקליפות, אורה, ניצוצות. טוב, זה לא נימוק הלכתי, זה כדי להסביר. אבל לפעמים לא מצליחים, אבל די, כדי להתיר. אתה קורא את תשובות נודע ביהודה, יש השאלה. אתה אומר, ודאי, אסור, אסור, קורא את התשובה. אתה רואה איזה גאונות. הוא אומר, לא הבנת את הגמרא, לא הבנת כלום. אני לא מבין את הגמרא, אני לא יודע לקרוא גמרא. לא, לא, מסביר אחרת, הופך את הכל. כדי להתיר. אז כדי להתיר, צריך להיות תלמיד חכם גדול. לאסור מה הבעיה? אסור, אסור, הכל אסור. איך יש לי? פתגן, אם שואלים רב, זה אסור. כמובן, זה לא נכון. אפשר לשאול, והוא מתיר. אומרים הרב קוק, כמובן, היה מקל. יש דברים שהיה מקל, יש דברים שהיה מחמיר. כתבתי פעם על זה מאמר. רשימה הדברים שהוא הקל, רשימה שהוא החמיר. פעם היה ויכוח, זכות בחירה. נשים לבחור כן או לא. החרדים לא, אסור.
אסור, נשים, בחירות וזה. החילונים אמרו כן. והמזרחי, כדרכו בקודש. כן ולא ולא וכן. עומד על הגדר. מה נעשה? אמרו, נשאל את הרב קוק. אלה שהם בעד זכות בחירה. כי הרב קוק מקל בשמיטה. אז הוא רב מקל. נשאל את הרב קוק. אלה שהיו נגד זכות בחירה לנשים. אמרו, לא. לא לשאול את הרב קוק, כי הוא מקל. בסוף מצאו פתרון. הרב קוק ועוד רבנים. עוד רבנים אמרו לרב קוק, מי אנחנו, מה אנחנו. מה שהרב יחליט זה יהיה. הוא החליט שאסור. איי, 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 שומו שמיים. ואלה שבעד לשאול את הרב קוק, אמרו, אמרנו לכם לא לשאול רבנים. אי אפשר לסמוך עליהם. זה שטויות. וגם בשמיטה עצמה, יש דברים שהוא יחמיר, ואחרים הקילו. מלאכות דרבנן בשנת שמיטה, יש שהתירו, כמו הרב שמואל מוליבר, והוא אסר. אמרו לו, אבל הרב שמואל מוליבר התיר. אומר, הוא ברור, מה זה הרב שמואל מוליבר? שמואל מוליבר אני קטן. אבל שמואל בדורו נפתח. אני אומר, וכמובן, בארץ החילונים כעסו עליו, למה הוא מחמיר נגד הרב שמואל מוליבר, בסדר. אז אין דבר כזה. יש רב, לפעמים הוא מקל, לפעמים הוא מחמיר. כדי לסיים סיפור יפה. מעשה ברב אחד, שקראו לו, שכחתי את השם, פופוביץ, או פופובסקי, שפעם שאלו אותו שאלה. הוא אמר, מותר. אמנם אוסרים, אבל אני לא רואה סיבה. מותר. טוב, שאלה אחרת, אחרי זמן מה. מותר, אבל לא אוסרים. פעם שלישי, הוא אמר, מוזר. אוסרים כל מיני, יותר מדי דבר. התחיל לעבור על כל השקים לאיסור ולפרק אותם אחד, אחד, אחד. מה קרה? אבל בשביל זה צריך להגיד. מעשה שהגיע לארץ הרב הלל סייטלין, שהיה תלמיד חכם גדול מוורשה, גם בדגלי, גם בנסתר, וראיין רבנים גדולים. לא רעיון עיתונאי זבל, רעיון עומק. שאל את הרב קוק, מה הרב קוק אומר על החלוצים, החילונים? בחורים נפלאים, מסירות נפש, אהבת הארץ. לא, קודם הוא הלך לרב זונן. אמר, בחורים, זה נפלאים. אבל הם מחללים שבת. מחללים שבת, אז אי אפשר. אי אפשר דבר כזה, אבל הם עושים דברים טובים, לא משנה. בעד יקב שדה רחמנה, מה לך? סודות הקדוש ברוך הוא? לא. אל תיכנס לסודות. הם כופרים, חללי שבתות, צריך להילחם נגדם בכל תוקף. מה לרב קוק? מה הרב אומר? הבחורים טובים, נפלאים. אבל הם מחללים שבת. אבל הם עושים דברים טובים. אמר לו, בדי כבשי דרחמנה מלאך, מה אתה נכנס בכבשי דרחמנה? סוגר את הקדוש ברוך הוא. בדור הזה נכנסים. תשובה בלתי צפויה. הוא אמר, למה? אמר לו, קראתי את ההספד שלך על ברנר. מכה שנייה בלתי צפויה. מה כתוב בהספד של הרב צייטלין על ברנר? ברנר, מלך הכופרים. אומר, בהספד על ברנר, אומר, יש לי חבר, ירא שמיים, מקבל באהבה את החילונים, אוהב אותם, אבל כשהוא מדבר על ברנר, הוא כועס כעס נורא ואיום.
אמרתי לו, מעשה ברב פופוביץ'. והוא התיר, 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 התיר. בהתחלה הרבנים אמרו, טוב, תמיד רב מקל, רב מקל. אבל הוא הולך ומפרק את הכל אחד אחד. אמרו, זה לא יכול להיות. עשו אספת רבנים, שפכו עליו אש וגופרית, במיוחד היה שם צעיר אחד רב, ואמר שצריך להחרים אותו מיד. זה כאן הרבנים, ביקשו שידבר. אמר זה כאן הרבנים לרב הצעיר. מה כבודו עושה בבוקר? בבוקר, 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 שותה קפה, אחר כך. התפילה, אחר כך. ארוחת בוקר, אחר כך. ענייני הקהילה, אחר כך. ארוחת צהריים, אחר כך. לנוע, אחר כך. מנחה, אחר כך, לומד, אחר כך, ענייני הקהילה, אבן, מריב, אתם שומעים? שכחתי, הוא אמר לצעיר, מה שכבודו אומר פה, זה בשם אביו, כל הדברים, אביו אמר לו לומר כל הדברים התקיפים, כן. הוא אמר, תראו, אבא שלו, ישן רגיל, אוכל רגיל, חי רגיל, והוא מעז לדבר על הרב פופוביץ', שלא אוכל בכלל, ולא ישן בכלל, יומם בלילה הוא לומד תורה ולא עושה שום דבר אחר. כולם הורידו את הראש והתפסחו. זה מה? הוא אומר, רב צייטלין, סיפרתי לחבר שלי, שהוא נגד ברנר. אמר לי החבר, מה זה קשר לברנר? בחיר, ברנר הוא הרב פופוביץ' שלומד תורה יום ולילה. אבל גם כבודו. אוכל רגיל, ישן רגיל, וכשחסר לו משהו, הוא צועק, גוואלד! וכבודו מדבר על ברנר, שנהרג בשביל עם ישראל, שבו הערבים לעשות פוגרום, והביאו אוטו, שיברח, אמרו לו, עלו אתה ואשתך על האוטומוביל, הוא אמר, לא, זה ארץ ישראל, זה שלנו, אני אשאר פה, והרגו אותו, כבודו מעז לדבר עליו? זה ההספד של הרב צייטלין על ברנר. אמר הרב קוק לרב צייטלין, קראתי את ההספד שלך על ברנר. אמר הרב צייטלין, כן, ברנר, ברנר. אני מדבר על הצעירים בארץ. אמר הרב קוק, יש שם הרבה ברנר. כל זה היה בגלל שאמרנו, מקל מחמיר. סיפור נפלא. מי שרוצה כל הסיפור, ימצא אותו בעיתורי כהנים. שכחתי איזה, כמובן. אבל יש מפתח. סוף כרך 100 או 200. טוב, עד כאן עם סיפורים, סיפורי צדיקים.